תגיד שלום ליוטיוב. היי יוטיוב. מה זה איפה? שלום. זה... איפה אתה? אני אירן. אני דני, ועידו לא פה, שהוא במקרה כן. כן. הוא השותף השלישי שלנו. הוא לא פה היום, אנחנו לא יודעים מה קרה לו. הוא נעלם. באופן היסטורי לחלוטין, וזה לא... ואני אנחנו שורק. מרגישים. כן. ריק פה מדי, נכון? כן, טיפה. למי שלא יודע, וכנראה כולם לא יודעים, אנחנו מצלמים את זה פעם רביעית. נראה לי? פעם חמישית, מה זה? שיט. אהה. כן, כן. כן, פעם ראשונה שהוא מוביל. אני מרגיש שזה לא הוגן שלי יש להגים ולך אין? עלק להגים, עד שכן. ראית אותך עכשיו זז. איפה אתה? איפה אתה? damn it. איך אתה אומר? god damn it. God damn it. כן, כן, קצת חסר פה בלי עידו. כן, גם לא מענה. סתם. כולם אהבו את הפוץ הקטן הזה. מה יש לך ממנו? לא יודע. איפה אתה? איפה לעזאזל אתה? יא מתקמפר גרוע אתה. אופס. אופס, זה מה שיש לך להגיד. אני לא מדבר יותר מדי בזמן האחרון. שיט. פייבה. מה אמרתי לך? בלי התקמפרויות. לא אמרת כלום על קמפרויות. אתה יודע שאני לא אוהב מתקמפרים, זה לא אופייני לך. טוב, קיצר, אתה לא מובן. דני, אולי תסביר לו מה יהיה בערוץ החדש. יהיו גיימפלייז, יהיו הסברים על הרבה משחקים. בעיקר Call of Duty ו-FPS למיניהם. כן, זה... יש סיכוי שבעתיד נקים, איך קוראים לו? קלאן. של... צריך לברר איך. במודרן וורפר, ואיך שאנחנו משחקים אי אפשר. כאילו רשמית. איפה אתה? איפה אתה? גדמת. יואו, די כבר עם מתקמפר מסריח. אני רק עכשיו עליתי לשם. שמה. נתפוס אותך. נחשוב עליך. פספסת. שיט. אבל אני מבין. אמא. דני, תציל אותי. בשמחה. איזה ערבים הורגים אותי פה. בוא'נה, לשם. או. Don't mess with the potches. זה פוצמץ. אנחנו משחקים דרך המאצ'י. חמאסי. כן, חמאסי כמו שעידו אומר. ערן. עידו המציא את זה, למה אתה לוקח קרדיט לעצמך? אני לעצמי? חס חוץ- וחלילה. כל יוטיוב שמע אותך עכשיו, כל יוטיוב. או קראפ. Shame on you. טרוריסט מסריח. אנגלי, סתם. עידו, וואלה בהפוכה. מה זה? כלום. אמא. כן, ואין פלא שאתה פוחד. Save me, potches. עידו. לא, מה זה ראיתי עם הפתעה? שוטגן. איזה הפתעה מיוחדת עשיתי רק בשבילך.
אף פעם לא עשיתי כזה למישהו. כן, זה מישהו- כי אתה נוב. מי שרוצה לעזור לדני להיות יותר, לעבור רמות, מוזמן. למה אני צריך אתגר פה? שתוק, יא מתלהב, אני הגעתי ללבל 40 פעמיים ואז התחלתי מחדש. איזה לבל אתה? 49? פעם ראשונה? פעם חמישית, מה אתה בסדר? אל תכפיש עצמי סתם. זה לא סתם, זה בשביל שומע טוב. עובדה, מי פה מוביל? מי? הסקירוני. הפעם. הסקירוני. אמא. Save me, דני. אני מנסה. איזה לג. היי. איזה לג. צריך אותך, ואני הורג אותך בכאפה. בוא'נה, אני הולך להחטיף לך כאפה. ואני אפילו לא יודע איפה אתה גר. נכתת, כאפה וירטואלית בדיוק. סטארט-אפ חדש. כן, כאפה דרך נובים. תמכור את זה למסנג'ר. אהה. סליחה שאנחנו משעממים אתכם ככה. זה פשוט הרגל. שלא. עידו היה איש הדיבורים פה. כן, בעיקר. כן, משחק הבא אתם תשמעו אותו. אולי, אם הוא יתחבר. אם יבוא לו. אני שומע אותך רץ פה. איפה אתה, אמא? בכיין. שיט. אוקיי. מצחיק אותי שאתה מצלם את זה אחר כך רואים את כל הפעמים שלך. כן, אותי לא כל כך. אתה לא מצלם? לא, אני לא מצלם, אני סתם עובד דרך. קראפ. קראפי די קראפ. הגעת רמה 40 פעמיים. אז מה אתה תגיד על הפעמיים האחרונות שהבסתי אותך? כמה זה היה? 10-3? יש עוד דקה. מה זה 10-3? איזה הקדמה יש לך? תפסתי אותך, שיט, אמא, סייב מי דני, סייב מי. שיט. יש. עכשיו נשארו לי רק עוד 5 הריגות. הייתי בלאסט 10, זה כזה מעצבן להסתובב. מה אתה אומר על הכוונת יואו, אני ארוג אותך, אני אפחלץ אותך, אני שבור. האירוגרפית? או איך שלא קוראים לזה. מה זה? כאילו, יש 2 סוגי כוונות, נכון? יש לי כוונת מיוחדת כזאת. כזאת עם נקודה, שהיא לדעתי יותר טובה, וזאת עם הנקודה וניצחתי וניצחתי. אני כל פעם שמעתי זה היה בגלל לאגים. בטח. יאללה, ביי יוטיוב. ביי יוטיוב. נתראה בעוד יום. שעידו יחזור. שעידו יחזור. יאללה. שנה. יאללה, ביי.